בווילה. כולם וברוכים הבאים לבלוג החדש של אדלי. אני עכשיו בווילה ובואו איתי לקפוץ לבריכה. רגע. לפני שאני הולכת לבריכה אני שמה מצופים כדי לשמור על עצמי כי הבריכה ממש עמוקה. אבא הולך לקנות לי חדש כי היא קראה את המצוף שלה. זה נקרא לבד לצפור. אני פרט פשוט הקרנתי קרנט. טעים לך? וואי, לי זה לא היה טעים. באמת טעים לך? זה קרנץ'. אז מה אם זה קרנץ'? תראו מה אני עושה. אני עושה כמו בת. וואו, הסתבך לך השיער. אדל, אני עכשיו הולכת לשים את המתנפחים ככה, ואת צריכה מבחוץ לקפוץ לתוך המתנפח. את יכולה? כן? יש בעיה, איך אני... אבל את בלי מצופים. רק אם תשימי מצופים. תראי לנו את המצופים שלך החדשים. אבא קנה לי. ברבורים. בוא נסדר לך. שלום. הנה יש לנו פה גלגל אחד. אנחנו נסדר את זה פה. ואז אדל תצטרך לצאת ולקפוץ לתוך הגלגלים. לתוך הגלגל. תצאי החוצה אדל. עכשיו בפעם השלישית נעשה את זה יותר רחוק. את והברבורים. אבל תשימי את זה יותר רחוק. כן. אחד. אוי! רגל אחת. רגל אחת. רגל אחת נכנסה פנימה. את רואה איזה מזל שאת עם מצופים? אם לא הייתי זה היה... מפחיד. הייתי פשוט טובה. אוי ובוי. אדל, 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 אדל. וואו, זה רחוק. 3. נו, לפני שהוא בורח. לא, את לא תצליחי. חכה, אני אבעט בו מפה. אני אנסה לדחוף אותו עם הגלגל הזה. עוד קצת. שבסוף אני לא אפול למים. אוקיי. את מוכנה? 3, 4, ו... היית אבל קרובה. בוא ננסה בפעם הרביעית. פעם אחרונה. פעם אחרונה. ואז נעשה לך עוד. ואז נעשה אתגר חדש. אתגרי הבריכה. בפעם האחרונה. רגע, אבל את צריכה קצת להרחיק אותו. כן, ככה. מוכנה? איקון החנצה! בפעם האחרונה הצלחת. יאללה. עכשיו אנחנו הולכים לעשות אתגר חדש. אדל, אני הולכת לקצה הבריכה, את פה. אני סופרת עד 10, אנחנו רוצים לראות אם את מגיעה עד 10 לקצה הבריכה בשחייה עם הצופים. את מוכנה? את מוכנה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כל הכבוד לאדל. איזה
אלופה. יש פה מדרגה. יפה. התעייפת? בא להיות נכון. עוד אתגר? אתגר חדש. בוא נחשוב. בוא נחשוב, אתגר הבריכה. מחבוא. מחבואים בבריכה. נראה לי ששחית מספיק להיום, לא? לא? לא מספיק עדיין?